ספרו לנו איך זה להנחות משדר כזה מרגש. מחריד, רע, נורא. סתם, לא, הוא צוחק, זה ממש ממש מרגש וכיף, וממש זכינו להיזכר בכל הנוסטליות של הערוץ. הבנת? אני כאילו אוכל את האוכל. הוא אוכל את עצמו, כן. איזה שיר הכי מרגש אתכם שמופיע במשדר וזורק אתכם אחורה? תקשיבו, אתם שומעים פיג'מות? כלכלות, ככה נתניה, הכל בכיכרות. יא, איזה שיר יפה. כל ערב הופעה. למה אתה לא שר, תום? נותן לך את הספוט. זה לא מזוויע, קדימה לשאלה הבאה. איזה טלנט הכי מרגש אתכם לפגוש פה היום, מכוכבי העבר? עודד מנשה ומיכל ינאי. אני מיכל ינאי, אני הייתי מעריץ של מיכל ינאי ברמות, בקצפת, ראיתי אותה כל יום, ככה. נכון, מה שגדלנו עליהם. וואו, מיכל ינאי זה, אני רואה אותה, כאילו, אני ראיתי אותה בשנים האחרונות מלא פעמים, אבל... הוא מתרגש, הוא מתרגש לראות אותה, זה באמת מרגש. פה בסיטואציה הזו, כאילו ערוץ הילדים וזה, זה מחזיר אותי שהייתי ילד. הייתי ילד קטן, חמוד. והיום אתה מנחה בערוץ. והיום אני... זה סגירת מעגל. זה מרגש, זה באמת מרגש.